אין סוף לעונש של מי שמטעה, מי שמסית ומדיח, עונשו של כל אחד ואחד, כמו שאותו יימח שמו, אותו אחד מייסד הנצרות, אותו אחד מה שקורה איתו למעלה, עכשיו נמוד את הגמרא בגיטי מוזל, נמוד שם הגמרא, דנים אותו בצואה רותחת, חבילה של צואה, של פסולת שיוצאת מהקיבה של בני האדם, וחתולים וכלבים ואריות ונמרים, רותחת, מבעבעת, שם שמים אותו, שם הוא נענש קראתו רגע. זה חכה, את זה לא הבאתם, כל הכנסיות, כל הצלבים שלהם, הצלב הגדול הזה על הארו בברזיל, מתפוצץ לבסיסים, לכל העולם, וכולם יראו את זה, ולהוציא את השקר של כולם החוצה, את השקר של הנצרות הזאת החוצה, שבשם כביכול בורא עולם, בשם כביכול יש לו כתפיים מרחבות, הוא לוקח את העוונות של כולם, את העוונות של כולם הוא ייקח, שום דבר, כולכם תהיו נקיים, כולכם תבואו משתף של גן עדן. איזה שטויות, כמה דפר בן אדם יכול להיות, כמה סתום בלום, כמה דביל ומפגר, אין מילים אחרות, בן אדם יכול להיות בשביל להאמין לשטות המפגרת הזאת.